שיר לכל אדם, ריקוד מעגל שלי. אנחנו מתחילים, יש לנו שני חלקים, חלק ראשון על קו המעגל, אנחנו מתחילים בעלייה על רגל ימין, עלה, מים ברצף ועצור. אחרי הצירה יש לנו שהייה של ספירה ואנחנו מסתובבים ימין על הקו. סיבוב 2-3, שמאל 2-3, מתקדמים. כתף ימין שלנו החוצה, מכאן יש לנו משקל ונכנסים במים פנימה. משקל, מים למרכז ועלה על ימין כשהפנים למרכז. מכאן רגל שמאל הולכת אחורה, שמאל ימין, ואני משלים בסיבוב שלם שמאלה, שמאל 2-3. אני אראה ברצף את הכניסה והיציאה, משקל ומים פנימה. משקל לפנים לאחור עלה על ימין, שמאל לאט, ימין לאט, שמאלה 2-3. סיימנו על קו המעגל, נעשה את זה ברצף פעם אחת, עלה על ימין. עלה, מים ברצף וחכה. סיבוב 2-3, שמאל 2-3. משקל נכנסים במים עולים, ידיים למעלה, שמאל ימין, שמאל 2-3. זה חוזר פעמיים, בפעם השנייה אנחנו היציאה החוצה עם סיבוב קצת יותר חד כדי שנהיה עם פנים למרכז. מתחילים בעלייה למרכז על רגל ימין. עלה, צעדה תימנית שהייה במקום, ומכאן יש לנו רצף של צעדים, סיבוב על קו המעגל, סיבוב, אחת לפנים, אחת לאחור, משקל וסוגרים. המשקל וסגירה, אנחנו מלווים עם כפות ידיים לפנים, אנחנו עושים מעגל, סוגרים מעגל וסוגרים. מהעלייה למרכז, עלה, צעדה תימנית שהייה, סיבוב 2 ברצף 2-3-4, משקל וסוגרים. סיום הפזמון, יש לנו מצד לצד בלנס, עלה לאחור, עלה לאחור, ומכאן יש לי חצי סיבוב פנימה בשלוש ספירות וחצי סיבוב החוצה. אני מדגים את הספירה, 1-2-3 שהייה, שמאל 2-3 שהייה. אנחנו נראה פעם אחת ברצף את כל הפזמון, עלה לאחור לפנים עצור, ברצף 1 לפנים, 1 לאחור משקל וסוגרים, בלנס ימין, בלנס שמאל, חצי סיבוב, 1-2 עצור, 1-2 עצור. לפני תחילת הריקוד יש לנו משקל וסגירה עם מחייה, זה מעבר שחוזר פעם אחת. בפעם השנייה אחרי שסיימנו את הפזמון, אחרי הצעד הזה, במקום המשקל ומחייה יש לנו משקל לאחור ועולים למרכז על רגל ימין, שיר לכל אדם. מחלון פתוח, ההד חוזר אליי, שיר לכל תינוק נרדם, ישיר לכל אדם. הרוח שיר פורטת לנער וצחוקו, וכשיגיע לפרקו תצמח שירת חייו נוסקת, בברכה מושטת חייל מחטיף נשקו, אותה תפילה ילחש ברטט יצא שוב לדרכו. יש ניגון ברוח ששר את כל חיי, אותו ניגון של ילדותי הולך תמיד איתי. חלון פתוח, ההד חוזר אליי, שיר לכל תינוק נרדם, ישיר לכל אדם. כל איש לעד כותב את דימות אהבתו, אותי לקדושת בריתו, בנדריו בשבועתו. דרך שיר כותבת לאיש בזקנתו, שיר לרוח עוזבת אדם בית לכתוב. יש ניגון ברוח ששר את כל חיי, אותו ניגון של ילדותי הולך תמיד איתי. מחלון פתוח ההד חוזר אליי, שיר לכל
ושיר לכל אתר.